אירה, אהלן, ברוכה הבאה. ברוכים הנמצאים, איזה איזה כיף, כיף לנו. מתרגשת. לגמרי, גם אני. נעים מאוד קודם כל. נעים מאוד, סוף סוף אנחנו נפגשים, אנחנו נכון, כאילו נכון, נכון, נכון. עושים את זה עכשיו באופן רשמי, למרות שמה שנקרא, אני מכירה את המוצר ואת המותג על בוריו, עכשיו אני גם רואה את האנשים את הפנים שמאחורי. מאחורי, נכון, כאילו יש לו נכון. אבא ואימא, לגמרי, ודוד, לגמרי, לגמרי. ודודה. אז בואי תספרי לנו קצת. מי את? מה את עושה ביום יום? למה בכלל, מה שנקרא, הבאתם אותי לפה? נכון. מה הסיבה? מה הסיבה? אז נעים מאוד. לכל הברוכים והנמצאים, ומי שלא מכיר, זה בסדר, ומי שעדיין לא, מה שנקרא, מספיק בתחום, אז שמי אירה דולפין. בגדול, במקרו, אני מתעסקת בתחום הכושר, בריאות, לייפסטייל, אימונים, תזונה, ובמיקרו אני התחלתי כמאמנת כושר, משם גדלתי ברשתות, מהאינסטגרם, עשיתי הישרדות, עשיתי נינג'ה, יש לי ערוץ יוטיוב פעיל, שמה שנקרא עכשיו בתקופה הסופר מאתגרת אותנו, הופך להיות מאוד מאוד רלוונטי ואטרקטיבי. ובשנים האחרונות אני, מה שנקרא, מובילה הרבה טרנדים של בריאות, של כושר, את כל העולם הזה. אני מרגישה חלוצה, אני מרגישה שנועדתי לעשות את זה, אני מרגישה את האחריות על, מה שנקרא, את הכובד על כתפיי, בכל צעד שאני עושה. And I'm happy to be here. מקווה שזה היה הסבר מקסים. זה היה לגמרי על מי אני ומה אני. מתומצת, אבל מאוד מאוד חד וברור. מתומצת אני לא, אבל לא, אהבתי. זה היה מתומצת. כן? יכלת להרחיב עוד נכון, חצי שעה. כן, יש עוד. זה היה מתומצת. יש עוד דברים בביוגרפיה, נכון. יש עוד מעט. ברור. בכל זאת. רקורד ואני כבר לא ילדה. נכון. עשיתי דבר או שניים. נכון. כשאת מסתכלת על תוספי תזונה כמשהו משלים לוולנס, משהו משלים ללייפסטייל שאת מובילה, לאימונים, לתזונה, איך את רואה את השוק הזה, איך את רואה את הטרנדים האלה, נגיד ב-2026? קודם כל שאלה מעולה, לפתוח בה, מה שנקרא, הפלת פצצה, בוא נפיל הגענו. פצצה. הגענו. כן. הרבה מהאנשים שעוקבים אחריי, ובכלל הקהילה, ואנשים שעוקפים אותי, מאוד התעניינו בשאלה הזאת. ולא רק באסקפט הכללי שלה, אלא באמת גם לרדת לשורש העניין, מה באמת הטרנדים החדשים, כי אנחנו אנשים מאוד סקרנים, במיוחד בשנים האחרונות, גם העולם הכושר והוולנס מאוד התפתח ומאוד השתנה, ותזכור את הנקודה הזאת אם אתה יכול, ותשאל אותי על זה בהמשך, כי אני רוצה לדבר רגע על הטרנדים, ולחלק את זה לשניים. לפי מה שאני מרגישה, המגמה ב-2026, המגמה שהולכת להיות, מתחלקת לשניים. בתחום הכושר, אנחנו רואים שליטה בכל מה שקשור לאימונים קצרים, יעילים, זאת אומרת, ניצול זמן מרבי שלנו, בתור אנשים מאוד עסוקים, בתור אנשים שמה שנקרא עושים כמה דברים בו זמנית, במיוחד נשים, לא שאני ככה מקפחת את הגברים. את צודקת. בדיוק. אז רוצים לראות יעילות באמת באימונים קצרים, ודברים שקשורים לוולנס ולרווחה כוללת, בכל מה שקשור לסטרס, שינה, דברים שהם משולבים, שפחות פעם שמו להם דגש. כנראה בכל מה שקשור לקורונה שהיה והמלחמות, אנשים רוצים שהכושר שלהם, הטרנדים, ישתלבו ביחד עם הוולנס. שזה יהיה קשור גם בנשימות ובמתיחות ובשינה ובדברים כאלה. והטרנדים החדשים ל-2026 בכל מה שקשור לתוספי תזונה, קודם כל טרנד הקריאטין, טרנד, אתה צוחק, אבל זה טירוף. לא ראיתי אותו בשנים קודמות, לא בכאלה עוצמות, לא בכאלה התעניינות. אני גם רואה את זה. אני רואה את זה. כשעושים כבר קריאטין בקפה, זה כבר נהיה... זה נהיה מטורף. נכון. נשים שפעם לא לקחו ויטמין C, לא ידעו מה זה. היום כל שאלה שנייה זה באמת על הקריאטין, ולא רק על אספקטים של אימונים על ביצועים, על קוגניטיבי, על זיכרון, על המוח שלנו, ובייחוד אצל נשים. כל הרווחה הכוללת וכל ההבנה איך קריאטין משפיע על נשים,
הוא פורץ דרך, ולדעתי הוא פה ולהישאר, זה טרנד חזק. כמובן, כל מה שקשור לקולגן, כל מה שקשור למגנזיום, ובכלל, אנחנו נדבר יותר בהרחבה על תוספי תזונה, אבל קולגן תפס, אני שמחה שאני חלק גדול מהגל הגדול הזה, שנשים שמבינות שמגיל 25-30, הקולגן, התאים, כל מה שיש בגוף שלנו באמת כבר לא מיוצר באותה כמות שקודם, ומרגישים את זה. נכון. יש נשים שמרגישות את זה יותר, יש נשים שמתאמנות ומאמנות ועובדות יותר שמרגישות את הקולגן הולך ונאבד, כמו השרירים. נכון. והטרנד הזה באמת תופס, חלק מבינים את החשיבות, חלק לומדים תוך כדי, ואני פה לעזור להם, להבין מה פה להישאר, מה פה חשוב, מה אנחנו צריכים לשמר, למי אנחנו צריכים להקשיב, זה גם, יש פה עולם עצום עולם של עצום, מידע. והרבה טרנדים, נכון. חלק נכון. טרנדים, חלק מיתוסים, חלק כלים חשובים, צריך לדעת לשים כל דבר במקום שלו. ולא להקשיב לכל מה שאנחנו רואים בטיק טוק, כל שאנחנו רואים ביוטיוב, לא כל בן אדם הוא מה שנקרא בעל הדעה, בגלל שהוא הקליט סרטון, או בגלל שמשלמים לו, אבל זה הדברים העיקריים בנוגע לשאלה שלך לגבי הטרנדים. באימונים, אימונים קצרים, היט, טאבטות, אימונים קצרים ויעילים, לאו דווקא כאלה שהורגים אותך, ובתחום תוספי תזונה, קריאטין, קולגן, מגנזיום, דברים כאלה. מדהים. קודם כל, אירה, אני מאוד מזדהה עם מה שאמרת. אני בתור מהנדס תרופות מכיר קצת את הביולוגיה של בפנים, מה שנקרא, ומה שאמרת הוא מדויק. בסוף תדעת, קולגן זה משהו, זה חלבון שנמצא לנו בגוף. נכון, הוא נמצא בגוף. זה החלבון הכי נפוץ בגוף האדם. נכון. עם המון פונקציונליות. המון. אחוזים מאוד מאוד גבוהים, נורא תלוי אדם ומין, אבל כן. נכון, אצל נשים יותר חשוב מאשר גברים? אצל נשים זה מאוד פונקציונלי למקומות ספציפיים, ואצל גברים זה פונקציונלי למקומות אחרים. בסוף הקולגן משפיע על המון תהליכים בגוף, אלסטיות וגמישות, ורקות של כל מיני חלקים בגוף שלנו, גידים, סחוסים, שרירים, כמובן שהוא נמצא מתחת לאור, וזה חלק מאוד מאוד משמעותי גם בעולם הביוטי. עכשיו אנשים, חלק יודעים וחלק לא, אבל הגוף מייצר קולגן עד בערך גיל 28-30. אחר כך הוא לא מייצר בכלל? הוא לא מייצר. והגוף צורך בעצם את המאגרים שיש לו עד גיל 30. עכשיו, נשים כמוך, ולא רק נשים, ואנשים פעילים, שהגוף שלהם זז יותר מהממוצע, מן הסתם, הצורך שלהם בקולגן חיצוני, כדי להשלים את הפער, כבר מגיל 30 אגב, הוא צורך אמיתי. זה לא איזה תיאוריה. וואו. בסוף יש גם דגרדציה טבעית, ירידה, דעיכה טבעית של הקולגן, בין 1% ל1.5% כל שנה. גם אם אדם לא עכשיו ספורטאי ברמה שלך. זו בדיוק הייתה שאלה. כן, ברור. אם היא ספורטאית, אם היא פעילה, כך מה שנקרא א' פה, אז אצלי הקולגן הוא בדעיכה, מה שאמרת יותר. גבוהה יותר. גבוהה יותר. כמובן, למה? כי אני משתמשת, כי אני צריכה אותו יותר. ברור. זה בסוף, כמו שתשאלי עכשיו שמן של מנוע. מנוע שעובד יותר, יצטרך יותר תחזוקה של השמן. או החלפה שלו, או מילוי שלו, או... בסוף הקולגן נמצא לך בגידים, והקולגן נמצא לך במפרקים, ובסחוסים, ואפילו בעצמות ובשרירים. ולכן, בלי קשר, שם רגע את עולם הביוטי בצד, שברור שכשקולגן מתחיל להידלדל, אז הנפח שמתחת לאור הולך ויורד, ולכן מתחילים להופיע קמטים. לכן חשוב לצרוך קולגן, ספציפית כי נגעת בזה, נכון, כי זה מעניין. מגיל 30 וצפונה, על מנת לתחזק את הגוף, ולמנוע בעצם, או אי אפשר למנוע את הדגרדציה, את הדעיכה, אבל לפצות עליה. וואו. וזה משהו שהוא חשוב, וכדאי להגיד אותו, וזה חלק מזה. עכשיו, כשאת מסתכלת על הקהל לקוחות שלך, היום, מה הן או הם דורשים היום נגיד, לעומת מה השתנה? מה דרשו פעם ומה היום? הכל. הכל. זה פודקאסט כל כך חשוב, כי הכל השתנה. קודם כל, בואו נדבר על מה היה פעם. בגלל שאני נמצאת פה גם עכשיו, ואני, מה שנקרא, נמצאת בשוק הזה גם בכמה שנים אחורה. א', אני יוצאת מנקודת הנחה שגם אני מאוד השתניתי.
עיר הדולפין של היום, אין לה את אותם צרכים ואותם רצונות כמו שהיו לי פעם, בתור נערה, בתור מתבגרת. הקהל שהלקוחות שהיה כשרק התחלתי לפני, בוא נדבר עשור נגיד, קודם כל, הדבר הראשון וכמעט היחיד שעניין אותו, זה לרדת במשקל, להיות במשקל נמוך, רזה. בסדר, לראות תוצאות, אני פחות אתייחס לזה, כי זה כמובן, מה שנקרא, נלווה למה שאתה עושה ולמה שאתה רוצה, לרצון שלך, לביקוש שלך. היום, הרצונות והבקשות והמטרות של הלקוחות, של הבנות, של העוקבות, של המתאמנות, שונות לגמרי. כל העניין של להיות רזה כבר לא מעניין, זה מה שנקרא out, דיברנו על טרנדים. אם פעם הטרנד היה להיות באמת סקיני, מאוד סקיני, ברמה רזה, זה כבר לא פה. זה כבר לא פה. מדהים. היום נשים רוצות להיות בריאות קודם כל, חזקות, להיות עם מסת שריר בריאה, ולהבין שמה שהן עושות, לא רק עושה להם טוב, אלא נותן להם איכות חיים טובה יותר בגוף שלהם. אם התוחלת החיים של היום, אם אישה ממוצעת, אני סתם זורקת ב-80, אז הן רוצות לחיות בגיל 80 ולהרגיש שהן בנות 60 לצורך העניין. שזה פעם לא היה אפשרי, לא היה רלוונטי, כולם רצו להיות רזות, זה. והיום זה השתנה. והן מבינות שבשביל להיות בריאות וחזקות יותר, וגם בסופו של דבר גם להיראות טוב יותר, כי כשאתה יותר בריא, אוכל יותר גם, אתה גם נראה טוב יותר. חד משמעית, זה משתקף החוצה באופן מיידי. אתה לא רק מרגיש טוב או נראה טוב במראה, זה כמו שאתה אומר, זה גם משתקף, וגם לפעמים אנשים שהם גם בכושר ומתאמנים, פשוט נראים יפים יותר. גם בגלל מה שהם עושים, גם בגלל שהם מזינים את עצמם, הוויטמינים, המינרלים, הדברים הבסיסיים במזון, ופשוט נראים יותר טוב ממה שנראו פעם. אז זה פשוט מדהים, כי הרצונות השתנו וזה מצוין, זה גם השינוי המודרני וגם השינוי שאנחנו כחברה עברנו, וגם אנשים פשוט יותר חכמים, שמבינים שלא המודעות עלתה, ואנשים רואים, ואתה יודעת, המדיה, זה נגיד היתרונות של המדיה, כן? וגם החסרונות, כן. נכון, אבל היא חושפת בסוף את האנשים להרבה מאוד מידע, להרבה מאוד... יותר מידע לפעמים, כן. להרבה מאוד כיוונים חדשים שהם או הכירו, או לא הכירו. בואו נשים בצד את זה שיש הרבה טעויות והרבה הטעיות, אבל בסוף הכל חשוף, הכל קיים, אפשר לקבל מה שרוצים מהמדיה, יש אנשי מקצוע כמוך שיכולים לתת שוב בסוף, את לא מדברת בתיאוריה, את מביאה תוצאות. נכון. ואת באה מתוך מקום מאוד מעשי, ותהליכים שאת עברת עם עצמך. חד משמעית, כמו שהתחלתי ואמרתי לך, גם אני הייתי בן אדם שונה, וגם אני פעם דיבר אליי רזון, כי זה מה שראיתי, ומה שנקרא, יש פה רגש, זה משחק לך על הדברים הכי רגישים, הדברים, מה שגדלת עליהם, ואני פה להגיד, יש כאן שינוי אמיתי, חייבים רגע להגיד את זה, זה לא איזה טרנד חולף, יש כאן שינוי מהותי ואמיתי של חברה. אוקיי? אם פעם זה היה משפט, איך אני נראה, היום המשפט זה, איך אני מרגיש. נכון. זה ככה. ופעם, איך היה נראה, היה כולל את המרגיש, לא משנה, מה שנקרא, היו סובלים, היום לא. היום קודם כל איך אני מרגיש, האם זה עושה לי טוב, האימון הזה מקדם אותי, גורם לי להרגיש חזקה, טובה, אנרגטית יותר. נכנס כל הקטע הזה של תחושה ואנרגיה. אנשים פעם היו רזים ומאוד מאוד חלשים. היום אנשים רוצים להרגיש שהם בריאים והם חזקים, יש להם יותר כוח, יש להם יותר מוטיבציה, יש להם יותר רצון, יותר יכולות, ובגלל זה אני אומרת, אנשים רוצים לדאוג לעתיד שלהם, שהעתיד שלהם יהיה ורוד יותר. נכון. ככה אני רואה את זה, באמת. איך את וגם רואה שיחזיק לאורך זמן. ברור. זה המטרה בסוף, אנחנו רוצים, א', זה עולם הלונג'ביטי בתוספי תזונה. זה חד משמעית, נכון. של מצד אחד לחיות יותר, מצד שני, גם לחיות יותר, אבל לחיות טוב. נכון. זה לא רק להגיע לגיל X או Y. אנחנו רוצים להגיע לשם, חזקים, אנרגטיים, לא סיעודיים חלילה. ברור. כלומר, ואלה דברים שצריכים להתחיל ולעשות אותם מעכשיו. ודיברת הרבה על מסת שריר,
אצל נשים. בהחלט, כן. בסוף זה משהו שמשפיע לטווח ארוך. נכון. וזה לא משהו של רק בגלל זה אני אומרת, לשבוע הבא. זה המשפט שפשוט מסכם תמיד את הכל. לדעת שאתה חי בגוף שלך, ואתה מרגיש הכי טוב, הכי בריא, הכי מודע, וגם הכי טבעי בסוף. איך שאתה מרגיש, והשינוי הוא שינוי אמיתי, והרבה פעמים יוצא לי, אלה שעוד לא התקדמו, ועדיין מבקשות ממני רק לרדת במשקל יותר זאת, מה שנקרא לתת 2 מצלצלות, ועדיין להסביר להם שיש מעבר. נכון, נכון. זה מאוד זה לא מאוד רק חשוב. זה. זה כבר לא רק זה. אני חושבת שמחובתי לעשות את זה. כאילו, אם יש עדיין בעוד גישה מאוד שבאמת... מעניינת. לא, זה פשוט... זה דור, יש פה דור שגדל דור חדש, צעיר, שמחובתנו, כאילו להראות לו שלפעמים דברים שהוא רואה, זה לא דברים אמיתיים, זה לא דברים מושגים, כאילו הוא רואה דברים לפעמים ערוכים, פוטושופ, AI, אני יודעת מה, כל מיני דברים כאלה. ולהסביר לו שעולם התזונה, עולם הכושר, עולם הבריאות, מסתכם על עבודה קשה. נכון. אין פה איזה קיצור דרך שעכשיו... קשה וקבועה גם, זה לא משהו שאתה עושה פעם אחת. נכון. זה רוטינה. אנחנו נדבר, נכון, זה רוטינה, זה שגרה, נכון, חד משמעית. מה הטעות הכי גדולה בעינייך שאנשים עושים עם תוספי תזונה? קודם כל יש לא מעט, נגענו בכל מה שקשור לרשתות, אני אגיד את זה ככה, אנשים קודם כל עושים קיצורי דרך, משמע, לוקחים איזשהו תוסף תזונה שחושבים שהוא יעשה את העבודה בשבילם, ואת הדבר שהם כן אמורים לעשות, הם לא עושים. אני אתן את זה בדוגמה מאוד מאוד פשוטה, זה כמו להירשם לחדר כושר, להגיד נרשמתי, אבל להמשיך לשבת על הספה. אבל לא ללכת. בדיוק. יש לי מנוי, אבל אני לא הולך. יש לי מנוי, אני אלך מחר, אוקיי? זה פחות או יותר שווה ערך לזה. זה כאילו, אי אפשר לקחת תוסף תזונה של שורפי שומן, אני אקרא לזה כל מיני דברים שכאילו שורפים כאילו קלוריות, ולא להתאמן. אי אפשר לקחת תוסף תזונה, ומצד שני לישון 5 שעות. אי אפשר לקחת איזשהו תוסף תזונה, ואז להיות בתפריט ערבה קיצוני. זה לא מסתדר עם הרוטינה הנכונה. זה לא רק רוטינה, זה כאילו, זה הטעויות. אנשים אומרים, סבבה, אני אקח את התוסף, זה כבר יעשה את הזה. זה לא יכול להחליף. קודם כל, הם לא לוקחים את הדברים שהם צריכים. הם מסתמכים על אנשים שהם לאו דווקא יכולים באמת לעזור להם. יכול להיות שיש להם איזשהו אינטרס, או הם פשוט מדברים על עצמם, אבל זה לא רלוונטי לבן אדם שרוצה את התוסף תזונה. אז קודם כל להבין שאין קיצורי דרך זה א', ב' להבין שלא משנה מה, תוספי תזונה זה השלב האחרון. זאת אומרת, אם לא התחלת קודם כל בתזונה, שהתזונה שלך היא בריאה, מלאה ומאוזנת, ואחר כך עברת לאימונים, ששגרת אימונים שלך היא נכונה, ואתה דואג גם לצעדים ולשינה, ורק אחר כך אתה משלב כתוספת למשהו שאולי יחסור לך, אחרי שכבר עשית את הסעיף הראשון ואת השני, כמו שצריך פלס, אין שום סיכוי שזה יצליח. אין פה שום שזה טעות. נכון, אני מאוד מסכים, זה לא אמור לבוא במקום, לא אמור להחליף, בסוף זה גם בשם, כן, תוסף כתוסף. נכון, בדיוק, חד משמעית. עם משהו שאנחנו רואים אותו בתוספי תזונה, כמובן, לא כל האנשים מתמידים, ויש אנשים שקונים ולא מתמידים. איך את רואה את בעיית ההתמדה בכושר? אוקיי, אז זה באמת מתחיל בכושר. מה שנקרא חוסר מוטיבציה וחוסר התמדה באימונים. טוב, זה נושא... למה אנשים מפסיקים בעצם? אז יש כמה סיבות. אני יודעת שאתה ורובכם, כל הקהל שבאמת צופה בנו, יחשבו שבעיית ההתמדה קשורה לעצלנות. בדקתי, חקרתי ובדקתי, וזה לא. זה לא קשור לעצלנות. זה לא הסיבה הראשונה, ואתה רוצה לשמוע משהו, היא גם לא הסיבה והשנייה והשלישית. זה לא העצלנות. הסיבה הראשונה בחוסר התמדה, בכושר, זה חוסר התאמה. רוב האנשים, כשהם מחליטים כבר לעשות משהו, הם לא יודעים לבחור לעצמם את הכפפה ליד. הם יבחרו תחום כושר שהוא לא מתאים להם. לצורך העניין, בן אדם שיש לו כאבי ברכיים, לא נרשם לחדר כושר, יתחיל לרוץ. בן אדם שלא יכול לקפוץ,
ללכת לחוג שלא זה, חדר כושר מתביישת להיות בזה, בתוך סטודיו לא יכולה להתאמן עם אנשים. הרבה פעמים יש חוסר התאמה. גם כבר אם הוא ישאל איזשהו איש מקצוע, לא ידע להביא אותו לדבר שמתאים לו. זאת אומרת, אני ואתה, אנשים שונים, הגוף שלנו בנוי שונה, מן הסתם יש לנו יעדים ומטרות שונות, לי ולך, לא בטוח שיתאים לנו את אותו פעילות, ויכול להיות שגם אותה פעילות לא תתאים לנו באותה תדירות, כמובן, באותה עצימות, צריך נורא להתאים את זה, חד משמעית, אני מאוד מאוד מסכים עם זה. אז חוסר התאמה, זה הסעיף הראשון. הסעיף השני, זה, מכיר את זה שבן אדם מחליט על משהו, הוא נכנס על 200, על 300? כן. מכיר את זה? כן, מסתער לשם והכל all in, מה שנקרא, ואני אכנס עכשיו. זה המשפט, all in. אנשים מחליטים, הם נותנים מה שנקרא all in, סתם, פתאום רצים איזה 10 קילומטר, או מראים איזה משקולת, או לא יודעת זה מה, וכמובן אחרי שבוע תולים את הנעליים. זהו. זה אחד הנפוצים. זו טעות קשה מאוד. כן. אז אתה מבין שלא עצלנות אגב, יכולה גם להביא לפציעות. כמובן. ואנשים שבוחרים בתפריט קיצוני מדי, או מה שנקרא תפריט דל קלוריות, שמה שנקרא לא מוביל אותם לכלום. עוד משהו שגורם לנו לחוסר התמדה, זה אנשים שלא רואים תוצאות. אנשים שבאים נטו בשביל התוצאות, רואים שאין, לא בשבוע הראשון, לא בחודש הראשון, לפעמים גם אין תוצאות, כמה חודשים. אף אחד לא הבטיח לנו שאחרי כמה חודשים, אנחנו נהיה עם בטן ריבועים, טוסיק עומד, ידיים זרועות, לוקח זמן, לא, נכון. תהליך. לפעמים גם בדרך המטרות משתנות, הגוף... זה דברים שגורמים לחוסר התמדה. עצלנות היא בכלל לא חלק מהם. זה אנחנו. מוטיבציה עולה ויורדת. מה שכן פה להישאר זה הרגלים. יפה. איזה משפט מדהים. מוטיבציה זה משהו נראה לך שיש לי מוטיבציה כל יום לקום ולעשות. אנשים לפעמים רואים אותי, אומרים לי, וואו, אירה, את כל יום פה. קודם כל, אני לא כל יום פה. דבר שני, אני החלטתי, יש לי מטרה, זה כמו ששמתי היום בגדים, כמו שצחצחתי שיניים, כמו שאני דופקת את התה הזה, עוד 5 כאלה, אני באה לדפוק את האימון שלי, אני לא פה בשביל המוטיבציה. אני עייפה, אני מתאמנת. יש לי מצב רוח, אני מתאמנת. אין לי מצב רוח, אני מתאמנת. לא ישנתי בלילה, נפלו טילים, אני מתאמנת. זה לא שאלה אם בא לי. זה לא שאלה אם אני רוצה או לא רוצה. זה חלק מהעניין, זה חשוב לי מספיק. אני מבינה את החשיבות, אני מבינה את הפסיכולוגיה מאחורי זה, זה חלק מהעניין. זה חוסר התמדה. ברור שאם אתה תבטיח לאנשים שימרו תוצאות, והמוטיבציה תעלה, זה יקרה. אבל רוב הפעמים אנשים לא נהנים מהאימונים, רוב הפעמים אנשים לא מתחברים לזה בתור שגרה, ואז פשוט הם מפסיקים. הם מתחילים על 200, וה-200 יורד ל-0, אחרי 2-3 אימונים. אם אין לך איזה מאמן שתופס אותך בשיער, לפעמים מה שנקרא הפחד, או מה שלא הולך בכוח, או הולך לגמרי ביותר כוח, אין מה לעשות. לא כולנו אנשים שאוהבים לסבול וליהנות, הרבה יותר כיף לשבת בבית, רגל על רגל, לאכול במבה, לראות טלוויזיה, זה הכי כיף. זה לא כיף לעמוד ולהרים ברזלים, זה צריך לקום ולהתאמד, לא תמיד נהנים מזה. לא תמיד. זה מה שאת אומרת, נכון? תמיד אומרים לי, תבני לי איזה תוכנית אימונים טובה כזאת, איזו תוכנית שתעשה את הקסם. תמיד אני אומרת, התוכנית הכי טובה, זה התוכנית שאתה מצליח לעמוד בה. היא הכי טובה. זה לא משנה אם זה 200 סקוואט, מה שתתמיד בה. התוכנית הכי טובה, זה התוכנית שתתמיד בה. אם היא כוללת אימון 1 בשבוע, והליכה 1 בשבוע, זה הכי טוב לך. זה יותר טוב מכלום. אם התאמנת רק 15 שעה, למרות שהאימון אמור להיות שעה, זה הכי טוב לך. זה יותר טוב מכלום. תתמיד בזה. חד משמעית. עכשיו דיברת הרבה על אימונים, ובטוח קשים. נכון. ואת כמישהי שעושה את זה כבר שנים רבות, אחרי אימון קשה שלך, מה את עושה או מה את נותנת לגוף, על מנת להגיע להתאוששות נכונה? קודם כל מאוד מאוד חשוב. בשנים האחרונות, כשמה שנקרא, החלטתי שאני ממש נותנת לגוף שלי את הצ'אנס להיות חזק ובריא וחטוב, ומה שנקרא, לסגל אותו לשנים קדימה, התחלתי להרגיש שאני לא מתאוששת טוב, כמו שהתאוששתי בעבר. קודם כל זה גם מה שנקרא
סוג של בגרות להגיע ולהבין את זה, כי אנחנו נכון. תמיד חושבים על עצמנו כנינג'ות, כל יכולים, כל יכולה, בכל סיטואציה. להבין שהגוף כבר לא מתאושש טוב, ולא מתאושש במהירות כמו פעם, זה לדעת להקשיב לגוף שלך. נכון. זה גם מעלה מאוד מאוד חשובה. אז ברגע שהרגשתי שלא רק השינה, ולא רק התזונה, ולא רק הדברים הטבעיים שאני עושה, מספיקים לי, התחלתי לחקור קצת. בהתחלה, עוד לפני שהגעתי לקולגן, שמעתי הרבה על ג'לטין. ככה הגעתי לקולגן. שמעתי על ג'לטין, על האיכויות שלו, ומה זה עושה לגוף, והתחלתי ככה קצת לחקור. להבין, האם חסר לי אולי איזה משהו? אולי כאילו, אני מתאמנת טוב, אני אוכלת טוב, אני ישנה טוב, אני עושה צעדים, יש לי שגרה מאוד בריאה, האם אני יכולה to level up, כאילו משהו לעשות יותר? והתחלתי לקרוא, התחלתי להבין, גם על העניין של הקולגן, כמו מה שדיברנו בהתחלה, איך שזה מחזק את הרקמות, ואת הגידים, ואת הסחוס, כאילו, התחלתי להרגיש, שלמרות שאני מתאמנת, אני עדיין לא מספיק חזקה מבפנים, כאילו כלפי חוץ. איזה היכרות כן, איכותית של הגוף, זה להגיד דבר כזה ולהבין דבר כזה לבד. תקשיב, אני אוטוריטה לא, זה לכל דבר. חתיכת דבר, זה כן, לא שראית עכשיו איזה בדיקה, ואמרו לך בבדיקה דם, תראי, חסר לך, זה הרגשה שלך. נכון, זה הרגשה שלי, זה מאוד לא מובן מאליו. כן, זה ניסוי וטעייה של שנים, של דברים שאני עושה, שאני מאוד מאוד קשובה לגוף שלי, בסופו של דבר, לא משנה מה רופאים ואנשים, את מכירה הכי טוב, ואת יודעת הכי טוב, ובגלל שאני כל כך פעילה, זאת אומרת, כמות הימים שאני לא הייתי, ימים שלא הייתי פעילה בהם, הם ספורים, זה כאילו משהו שנמנע ממני, או נפצע ממני, או איזו מחלה, או לידה, או לא יודעת, אולי הייתי באיזה תוכנית סגורה, אבל רוב הזמן... את ממש סופרת את זה על שתי ידיים. כן, שתי ידיים, כאילו, הגוף מאוד מאוד פעיל. כן. וכשאתה מתחיל להרגיש שהוא לא מגיב אותו דבר, אתה חייב להבין שיש משהו מבפנים שחייב לקרות כדי לעזור לו. ככה הגעתי לו קולגן, כאילו אני מחלקת את החיים שלי בכל מה שקשור להפקת קולגן, ללפני ואחרי. כאילו מצטערת שלא הכרתי את זה שנים קודם, כי כמו שאמרת, בתור מישהו שמתעסק בתרופות ובעשייה של תוספי תזונה, שכרגע אני משלימה איזשהו צורך שנוצר בגוף שלי. אז יכלתי להתחיל להשלים אותו קצת קודם. וזה א' כן, וב' זה צורך שאת אומרת, אני גם משלימה אותו מתוך ידיעה, אבל זה בסוף התחיל, לא כי קראת איזה משהו יפה, כי את הרגשת על גופך, בחנתי את זה, את השינויים, וחקרת את זה, וראית את הבנפיט שאת מקבלת כתוצאה מזה שאת לוקחת את זה, וזה... אני אגיד לך מה. זה מבחן התוצאה בסוף. אני אגיד לך מה, ברור לי, כשאני מתאמנת ודברים שאני רואה, אני רואה בביצועים שאני הרבה יותר חזקה סתם דוגמה, מרוב האוכלוסייה, אני לא אגיד כל האוכלוסייה, מרוב האוכלוסייה. ולפעמים, חלק מהדברים התחלתי לראות שקשה לי יותר לעשות, שפעם הייתי עושה אותם בקלות, ומחלק מהדברים, אחר כך כואב לי הגוף, הברכיים, המפרק, הכתף, ובגלל שאני בחורה חזקה, אני לא רגילה לכאבים האלה. אז הרגשתי שאני חייבת לעשות עוד משהו, לא רק טיפולים, כוסות רוח, מחטים, אלא מה אני יכולה לצרוך חוץ מהטבע שאני מזינה את עצמי, כדי להיות חזקה יותר. ככה הגעתי לקולגן. ככה הגעתי כמובן להפקת חלבון, לקריאטין ולשאר הדברים שחקרתי. כאילו, זאת אומרת, לא לקחת ויטמינים ותוספי תזונה כי חסר משהו בדם, לא רק, אלא רק לפי צורך שהגוף כרגע מאותת. צורך גם מאוד פונקציונלי, את בסוף אומרת, אני לוקחת משהו שהוא גם אינדיקטיבי, שאני מרגישה עליי את התוצאות, מרגישה את השינויים, מרגישה בריקאברי, יש לי תקופות שאני משלבת עם שניהם, אוקיי? שאני טיפה יותר פצועה, שנתתי מה שנקרא אימונים זה, אז יש לי יותר את הריקאברי להתאוששות, שאני יותר מתאמנת, ואני אומרת, יאללה, אני צריכה שנייה עזרה להתאושש, כי אני רוצה גם להמשיך בתוכנית אימון. פה קצת אולי יותר לרוץ, פה קצת יותר כוח, יותר עליות הון, ולפעמים שבא לי יותר לעלות מסת שריר, יותר בפירם, לפעמים אני משלבת עם שניהם, זאת אומרת, ברגע שאתה מבין מה כל אחד מהם, את היתרונות שלו, ואתה יודע לשלב אותם ביום-יום שלך, בשגרה הפעילה שלך, אז הבנפיט הוא גם כפול.
מסכים לגמרי, ואמר דבר מאוד מאוד נכון יש עוד איזה משהו בהתאמה. חדש שהולך לצאת בקרוב. קודם כל תמיד. באמת? לא, תמיד יש התחדשות, וה-R&D, המחקר והפיתוח הוא תמיד בתנועה, וכל הזמן יש חדשנות שאנחנו מנסים להכניס. את אמרת משהו מאוד נכון בשילוב הזה, של לדעת מתי לקחת ריקאברי, אוקיי? ברור, להתאוששות, כאילו או לפי התחושות שלך, ומתי לקחת ולהתאים את הפירם, כשאת רוצה יותר, לא יודע, את אמרת, כן? להעלות מסת שריר, נכון. ואלה בדיוק, זה מה שיפה. טוב לביצועים, לאימונים עצמם. נכון. שאתה רוצה קצת יותר חיטוב, קצת איזה זה, פתאום היה לי איזה כתבה, איזה שער, דברים שהם כאילו יותר, אתה רוצה להיות יותר פיט, הוא גם באמת ממש עוזר, ובפירם יש המון ביוטי. כאילו, יש שם... חד משמעית, זה בסוף מה שיפה בטרו סטורי, בלדעת לקחת את עולם הקולגן, ממשהו, לא יודע מה, רחב או גנרי של רק קולגן, ולהגיד, אוקיי, יש קולגן שהוא פונקציונלי גם, כלומר, יש קולגן, אנחנו יודעים להתאים את הפורמולציות, יודעים להתאים את הקולגן עצמו, לפי הצורך, באותו רגע. את יודעת, פעם, כשהסתכלנו, נגיד, אם אני רואה את עולם תוספי התזונה, אני חי אותו כבר עשור. ממש, והייתי בכל התערוכות הכי גדולות בעולם בשביל תוספי תזונה, ואני מכיר אותו לעומק, ופעם קולגן היה מאוד מקושר לביוטי. נכון. אתם לוקחים קולגן לביוטי, לאור ולטיפה זוהר של אור נכון, רבני. לא היה את השילובים האלה, וואו, איזה שילוב. ועכשיו פתאום הקולגן מקבל זוויות אחרות, של ספציפי להתאוששות, או ספציפי ותוספת ויטמין C עם חומצה אלרונית. קודם כל מדובר בעולם התוספים, יש משהו מאוד חשוב וחזק, שנקרא אפקט פמליה. או באנגלית entourage אפקט, שזה בסוף אפקט שהתוסף כולו מקבל מתוך הפורמולציה כולה. כלומר, אם תקחי קולגן לבד, לא בתוך הפורמולציה של ריקאברי, או תקחי קולגן לבד, לא בתוך הפורמולציה של פירם, התוצאה שתקבלי היא לא אותו דבר. כלומר, יש חשיבות לרכיבים בתוך אותה פורמולציה, שתומכים אחד בשני כדי להשיג את התוצאה המשמעותית והנכונה והמדויקת ביותר, לפי האינדיקציה של המוצר. איזה יופי מה שאמרת, כי המון שאלות, המון, אני חושבת, לא השאלה העיקרית, אבל בין השאלות די שחוזרות על עצמם זה, אירה, למה דווקא את הקולגן הזה, יש הרבה, למה את ממליצה דווקא עליו? אז אני אומרת להם, תקשיבו, בדיוק כמו שאמרת לי, עכשיו היית גם בתערוכות וזה, אז עזבו את זה שלטרו סטורי יש אבא ואמא, ואני באמת מאמינה במוצר הזה בכל ליבי, אחרת לא היינו פה כבר שנה. עצם זה שהמחקרים, אין יותר טוב מזה על המחקרים, על שמבחינה מדעית יש כל כך הרבה תוצאות. עזבו עכשיו על אנשים, עזבו על ההמלצות, עזבו שכל יום אין בחורה, באמת, אני לא מחשיבה את עצמי מוכרנית או משפיענית, באמת שאני לא. אבל כמות אנשים ברמה היומיומית שרוכשות ומודות לי, שרואות אחרי חודשים, כבר אחרי חודשים, 3 חודשים מבחינות בשינוי, וכבר אחרי 3 חודשים מחדשות את המלאי, עזבו, זה כמות מטורפת, ועצם זה שמבחינה מדעית, יש פה כל כך הרבה תוצאות, במיוחד על נשים. נכון, יש תמיכה מדעית מלאה, מחקרית, אני רואה מלא מחקרים קליניים על נשים, גם על ירידה במשקל, גם על מסת שריר, גם על היופי, ועל השילוב ביניהם, וגם על ההתאוששות, מלא אנשים, מלא ספורטאים, באמת, מכל התחומים. כאילו לפעמים אני שוקלת לתת את זה לבת שלי, למרות שהיא עוד לא בגיל, לא ב-20 וזה, אבל בגלל שאני רואה, לפעמים היא סובלת, היא בחורה צעירה, אבל היא מתאמנת, התאמנות אמנותית 18 שעות ביום, אני אומרת, יאללה, נראה לי ניתן לה את הריקאברי. לא נפל כזה רחוק מהעץ. לא נפל רחוק, אבל פשוט הם גומרים אותם שם, אבל אז אני אומרת, בוא בא לי לתת לה את הריקאברי, כאילו, מה כבר יכול להיות? שתתאושש נכון. אתה מבין? כי כאילו אני יודעת שמחקרית הדבר הזה יכול לעזור, מהרבה דברים אחרים שפשוט כאילו יש בשוק. אז כל מי שבאמת שואל אותי, זה הסיבה. בסופו של דבר, נכון, יש בריקאברי וגם בפירם, כמות מאוד מאוד יפה של קולגן, אבל העובדה הכי חשובה והכי עיקרית, שיש פה מדע ויש פה מחקר של שנים, תמיד אני אומרת להם, 12 שנה לא הולך ברגל, 12, נכון? נכון. זה מבחינתי הכל, זה עושה לי את כל העבודה, זה עושה לי את העבודה. קלה יותר מהשאר הדברים, שוואלה, אני לא יודעת איפה קונים אותם, באיזה אתר, אתה לוקח, כן עובד, לא עובד. אתמול מישהי שאלה אותי, אירה, אני מפחדת, יש לי איזו תופעות לוואי, דברים כאלה, אני אומרת לה, תקשיבי, את יודעת, זה הפקת קולגן, זה חלק מהגוף שלך. נכון. עדיין יש הרבה אנשים שחוששים, אז זה כאילו,
אנחנו גם אוכלים את זה, בסוף קולגן נמצא בכל מיני, אמנם במינונים מאוד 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 נמוכים, ואנחנו לוקחים 15,000, נכון, וצריך לקחת כמות הרבה יותר הרבה גדולה יותר כדי גדולה, למלא נכון. את המאגרים, אבל זה נמצא באוכל, וזה בטוח, וזה נחקר. נכון. תודה כן, רבה אירה, נסכם היה את לי זה. ממש כיף לדבר אני איתך, למדתי מלא, בטח. ולראות אותך, מקווה ולשמוע שעזרתי אותך. פה, מקווה שניפצתי מיתוסים, לגמרי. ומעכשיו אתם יודעים איך להתגבר על חוסר התמדה, איך להתגבר על כל מיני דברים שאתם כן צריכים לקחת, לא צריכים לקחת, ואם יש שאלות, תכתבו לנו. נכון, נשמח ובסוף הכי לענות. חשוב, לדעת להתייעץ עם אנשי מקצוע נכונים, ברור, תמיד. ולהתחיל תהליכים עם אנשים שיש להם ניסיון, ועם אנשים שיודעים את מה שהם יודעים הכי טוב, ויודעים לתת את זה גם לאחרים הכי טוב, וזהו, תודה רבה אירה, כיף. בשורות טובות שיהיה לנו. אמן, אמן, אמן.